יפה אמרה לו, תשמע חמוד, אין תות. ביער שלנו אין תות. יש פטל, שזיפים, סגליות, מרק, יש אורז, צ'יפס, קבב וארטיק ומיץ ממותק, אבל תות? לא! אין! תפסיק לבכות ותפסיק להתלונן! אבל האריה בכה ורצה רק תות, ואת עיניו ניגב וניגב כל הזמן בסמרטוט ורצה רק... מה הוא רצה? די! תפיל אותי שאתה תיפול, תפסיק! כל הזמן בכה ורצה רק... די! די! פעם אחת הלכו ילדים קטנים לטייל ביער ההוא, ולילדים ההם היה, מה היה להם? תעצור! כי במקום שבו הם גרו, שממנו לטיול יצאו, היה תות. כשהם יצאו לטיול, אמא שלהם שמה להם בפיקה אוכל, הוא אילה. תתחיל ללמוד לבד עם הרגליים, כשאתה רואה, בדיוק. זהו, אל תשתה. כשאתה רוצה לעלות רגליים קדימה. לא, זה אתה רוצה לעלות רגליים אחורה. אבל תיקח את הטוסיק אחורה. לא, אבל אנחנו מדברים, נכון שמדברים? תסבי לו. יופי. כדי שאם פתאום יהיו רעבים, יוכלו לאכול תות הרבה. יופי, רגליים אחורה. עם הגוף, קדימה. אכל! ראה אריה את הילדים והריח, מה הוא הריח את ה? תת! התקרב אליהם ואמר להם, תנו לי! אני מצטערת. מה הוא אמר להם? תנו לי מה? תני להגיד, תני להגיד. הילדים נבהלו מאוד, הם פחדו מחיות גדולות והם גם לא הבינו את שפת האריות ולא ידעו שהוא מבקש תות, הם חשבו שאולי הוא רוצה לטרוף אותה. לא רוצה. אז הם ברחו מהר מהר ודי. כשהם ברחו נפלו להם תיקי האוכל. אמא? אבל אתה לא עושה עם הרגליים. מה? לא ככה, לא. והאריה הרים את התיקים והתחיל לאכול תות. אכל תות, ועוד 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 תות. עד שנגמר הכל והוא אמר, איכס, אני לא אוהב אותך, אומר לי. קודם כל אומרים, אני לא אוהב תות. אני בכלל לא אוהב תות. אני לא אוהב. זה הייתה פשוט טעות כל העניין הזה עם מה? תות. מאז הוא אוכל רק מה שאימא שלו מכינה, רגע. ולא רוצה דברים שאין ושרק לילדים אחרים יש. הוא אוכל ביצה. ולחם, די. די לא להבין. וגבינה לבנה. הוא כבר לא בוכה. ומה עם הילדים? הילדים חזרו הביתה וביקשו מהר לאכול. מה הילדים רוצים לאכול? מה הם ביקשו? תות! מה הם ביקשו? זה ביי! תות!